שכתב אדוני, דענן סעדי, דמיעותא דמיעותא הוא, אין נראה לי. ואם כן, קטן וקטנה, סריס ואיילונית, מיעוטא דמיעוטא, אתם זוכרים מה שאמרנו? שמיעוטא דמיעוטא זה לא מיעוט קטן, אלא זה משהו אחר. זה קודם כל מה שאומר רבנו ברוך, מיעוט קטן, אז באמת סריס ואיילונית זה מיעוט קטן, ובעצם אם אנחנו מדברים על התפיסה האנושית הרגילה, אז כשאנחנו, אדם מתחתן, לא חושבים שהוא עקר, וכאשר האישה הקרה, אז זאת עילה לביטול הקידושין. למה זאת עילה לביטול הקידושין? הרי למה הבעל היה צריך לחשוב שהאישה היא הקרה? אלא מה? מדוע הוא לא לקח את זה בחשבון? מכיוון שזה דבר שהוא נדיר, ולא, ולכן לא נלקח בחשבון. ואז השאלה הגדולה היא, אז מה זה מיעוטא דמיעוטא? כי רבי מאיר כותב שגם הדבר הזה שהוא מאוד נדיר, הוא חוששים לו. אלא מיעוטא דמיעוטא, דומיה בשתי ענייני, דומיה דגבינות בית אונייקה, זה פרק אין מעמידים. כיוון דאיקה רוב עגלים שאינם נשחטים לעבודת כוכבים, ואיקה נשאר בהמות שבכלל לא נשחטים לעבודת כוכבים, כי אם עגלים, אבל אם היו נשחטים שאר בהמות להפלדת כוכבים, אפילו אחד מיני אלף, לא אביה לאחד מיעוט, זה מיעוט בהמות נשחטים לעבודה זרה. אתם צריכים לקרוא את זה? כן. והבלן למיחש שמח קיבה מאותה מיעוט. עכשיו, הנקודה של הגזירה של שאר מקומות, והדלו גזר אתם רבי מאיר שאר מקומות עתו אונייקי, אז הגמרא אמרה שבאונייקי לא מיעוט העגלים הולך, יהיה נשחט לעבודה זרה, כי אם מיעוט העגלים נשחט לעבודה זרה, אז גם באונייקי בעצמה, לא היה, גם בבית אונייקי בעצמו, לא היה מקום לאסור. אלא מה הוא אומר? שרוב הבהמות, כך אומרת הגמרא, שבבית אונייקי רוב הבהמות, רוב העגלים נשחטים לעבודה זרה. אז אומרת הגמרא, והדלא גזר אתם רבי מאיר שאר מקומות, עתו אונייקי, כי דגזר פרק כל הצלמים, השאר מקומות, עתו מקומות. למה לא אסרו את הגבינות, כי יש בהם קיבה של עבודה זרה, שיאסור גם מקומות אחרים, כמו שבמקומות אחרים לא עושים תלסמים, לא עובדים לתלסמים, רק במקומו של רבי מאיר. אז בכל אופן רבי מאיר גזר שאר מקומות, עתו מקומו, מדוע לא בגבינות? אז הוא אומר, יש לומר משום הייתמא דאבי מיעוטא דמיעוטא. שהרי אונייקי הוא מיעוט דעלמא, ואפילו אתם אין נשחטים אלא עגלים דאבי מיעוט. אז מה הוא אומר? הוא אומר פה אמירה. הוא היה יכול להגיד שמה שהם מדברים על זה הראשונים, שלגבינות של בית אונייקי אין חזקת כשרות. מדוע אין חזקת כשרות? אמנם החלב הוא כשר, אבל הגבינה נוצרה באיסור. ולכן כשאין חזקת כשרות, רבי מאיר חושש למיעוט. אבל על כל פנים, אבל לצלמים יש חזקת כשרות, ואז זה הפוך. אז הדין של הגבינות יותר חמור מהדין של הצלמים. אבל האמת היא שרבינו ברוך שואל שאלה פשוטה. אם בבית אונייקי בעצמו רבי מאיר חושב שיש חשש אמיתי, חשש מהותי, נכון, שהגבינות הם מקיבה של עבודה זרה ומסורות בהנאה, אז בעצם באותה זרה תקרוב את עבודה זרה, ועבודה זרה בעצמה זה איסור דומה מאוד. שני האיסורים האלה הם איסורי הנאה מן התורה. אז הגבינה אסורה בהנאה מן התורה, והצלמים שנעבדו אסורים בהנאה מן התורה. מה אומר רבי מאיר בצלמים? שגזרו את שאר המקומות, עתו מקומו.
ובית עונאיתי הוא לא גזר שאר מקומות עד ומפומו, אף על פי שלכאורה בית עונאיתי יותר חמור. אז מה הסיבה? אז הוא אומר משום דעה במיעוטה דמיעוטה, שעונאיתי הוא מיעוטה דאלמה. מה פורש? מקומו של רבי מאיר זה גם מיעוטה, ואפילו אתם אין נשחטים עגלים, אלא עגלים דעה במיעוט. אז רבינו ברוך אומר פה דבר סתום לחלוטין, דבר שאינו שום משמעות. אפשר להגיד דברים אחרים, מדוע רבי מאיר לא גוזר את כל הגבינות בכל העולם בגלל גבינות בית עונאיתי. זה לא בעיה להגיד רעיונות אחרים. למשל, אפשר להגיד שבית עונאיתי זה מותג מסוים שלא יתחלף במותגים אחרים. אז אני אומר שהמותג הזה הוא אסור. לעומת צלמים טלסמים, שהם נמכרים כטלסיים, אמרנו הקישוטים האלה של גלגל המזלות ושל איך אנחנו משפיעים עליהם, זה נמצא בכל חנות של מזכרות. אין מותג מיוחד למקומו של רבי מאיר, ובמיוחד מה מקומו של רבי מאיר, ששם עבדו את הטלסמים? מי יודע? אני לא יודע. אז מקומו של רבי מאיר זה לא מותג, אי אפשר לעשות מותג נסתר. כדי שיהיה מותג צריך להיות מותג. אז אני יכול לומר, בית עונאיתי זה מותג, והצלבים הם לא מותג. אז לכן אני צריך לגזור את כל המקומות, כי אני לא יודע מהו המקום שעשו שעבדו שם. אבל בית עונאיתי אין לי חשש, כי בית עונאיתי הם בייחוד, הם לא יתערבו בשביל. כל זה יופי, אבל לא, זה לא מה שהוא אומר. תורם השאלה היא לא היחד בין הגבינות לצלבים. אלא עצם הזה מצלמים, רבינו ברוך, מופש מצלמים חזקתם. לא, לא, זה יבוא אחר כך. אני מדבר כרגע, משהו תרץ עכשיו. הוא אמר, והד לא גזר, הייתה לו קושייה. למה בבית עונאיתי הוא לא גזר שאר מקומות עד עונאיתי, כמו בבית הצלמים? הוא לא עונה, הוא עונה תשובה שהיא חסרת משמעות, דה ומיעוטה דמיעוטה, שאר עונאיתי הוא מיעוטה דאלמה. במקומו של רבי מאיר הוא גם כן מיעוטה דאלמה. אז אפשר היה לענות משהו אחר. ואז זה לא היה פותר את הבעיה של השנייה. אתה צודק. אם היה פתרון טוב, זה היה פותר את הבעיה השנייה. לכן צריך לתת פתרון לא טוב, כדי שיפתור את הבעיה השנייה. לא. אוקיי, בסדר גמור. אז הוא אומר, ואף על גב דבפרק כיסוי הדם, עכשיו הוא מגיע לבעיה השנייה. הוא לא קושר את שתי הבעיות יחד. יש פה שתי בעיות. אחת שרבי מאיר חושש למיעוט, ואני בכלל לא מגביל את זה. כלומר, איך אני רואה את רבי מאיר? כעצמני. כאחד שאומר, אפילו מיעוט זה יכול להיות, אתה צריך לחשוש. אני אתן לכם דוגמה פשוטה. מה קורה אם אומרים לאדם, אתה הגעת לגיל זקנה, כבר גיל 20, אותו התחתנת, אתה צריך לעשות, אני יודע מה, איזושהי בדיקה רפואית, שאנשים מגיל 20 יכולים, יש מחלה נדירה, שתוקפת מעט אנשים מעל גיל 20. גם אמרתי לכם פעם, שרבי משה פיינשטיין סובר כדברי הרמב"ן, למרות שהוא לא מצטט את הרמב"ן, שכתוב תמים תהיה עם השם אלוקיך, ולכן אסור לחשוש, כתוב ש... אל תחקור אחר העתידות, אלא יתהלך אחריו בתמימות, ואז תהיה עמו לחלקו, תמים תהיה עם השם אלוקיך. לא לחקור, לא לעשות בדיקות, לא לשאול שאלות, להיות תמים בקדוש ברוך הוא. הרמב"ן כותב, שאם אתה לא בודק, אז ואתה היית חולה והבראת, זה נס נסתר, כי אף אחד לא יודע שהיית חולה. אבל אם אתה חולה והבראת, זה נס גלוי, אף אחד, כלומר, אין מישהו שזכאי לנס גלוי, רק נסים נסתרים. רמב"ן בפרשת בחוקותיי גם כן אומר את זה, שניסים נסתרים זה יסוד התורה. אבל מה קורה אם זה מיעוט? יש מיעוט אנשים שחולים בזה. אומר רבי מאיר, צריך לחשוש למיעוט. אז לכאורה, מה אני אגיד? צריך לעשות את הבדיקה. מה? צריך לעשות את הבדיקה. צריך לבדוק. זה שרבי מאיר חייש למיעוט, זה לא קשר לשום דבר אחר. זה כך הבין רבנו ברוך, וזה הלימוד שאני רוצה שנלמד. בכל הגמרות אין משמעות כזאת. מה שהבין רבי ברוך פשט, כשאומרים תמיד רבי מאיר חי שלמיות, כי כשלומדים את הגמרה זה לא נכון. כשבסיפור של
בסיפור של תינוקות מטפחים בעיסה, והסיפור של עיסה, שהעיסה היא בחזקת טהרה, שם זה משהו אחר, סמוך מיעוטה לחזקה. זאת אומרת, מה סובר רבי מאיר? שרוב כנגד חזקה לא מבטל את החזקה. אבל זה לא שרבי מאיר חושש למיעוט. זאת אומרת, רבנו ברוך לקח את הרעיון שרבי מאיר חושש למיעוט ללא קשר לחזקו. יש לך מיעוט, רבי מאיר חושש למיעוט. ולכן היה מקום להגיד שרבי מאיר חושש לכל דבר למיעוט. והדבר הזה צריך לדעת לאיזה מיעוט חושש, כמה מעט חושש רבי מאיר. אומר רבנו ברוך, זה לא משנה. כל מיעוט, ברגע שאני יודע שהוא קיים, לפי ידיעתי או לפי השערתי, רבי מאיר חושש. אבל לא מיעוט עד המיעוט, רק מיעוט. מה? לא מיעוט עד המיעוט, רק מיעוט. כן, אבל מיעוט עד המיעוט זה לא מיעוט קטן, אלא כמו ספק ספק. עכשיו, אז הוא אומר שהוא לא גוזר שאר מקומות עד בית אונייקי, אז הוא אומר, מכיוון שבבית אונייקי זה, והוא הכיר את הרעיון של כל הצלבים, אז הוא אמר שאונייקי זה מיעוט דאלמה, ולכן אני לא גוזר. אבל הצלמים, אני כן גוזר, משום שרבי מאיר חושש למיעוט. אז בואו ננסה להסביר את זה מהנקודה הזאת. נחשוב, נתעלם לרגע ממה שאנחנו יודעים על החזקות. בכל מקרה שדיברנו עליו הייתה איזושהי חזקה שנכנסה לתוך החשבון. אבל בואו נדבר כרגע בלי החזק. רבי מאיר חושש למיעוט. אז איפה אני אומר שרבי מאיר חושש למיעוט? בגבינות של בית או נייקי, שמיעוטה הם, הוא לא, הגמרא אומרת שמדוע לא נאמר שרבי מאיר חושש למיעוט בגבינות דה בית או נייקי, זאת השאלה. רבי מאיר אומר, כמו שאומרת הגמרא, שרוב הגבינות נשחטות, רוב העגלים נשחטים לעבודה זר. אז מה התשובה לדבר הזה? זאת אומרת, אילו באמת מיעוט העגלים היו נשחטים לעבודה זרה, אז לא הייתי חושש, אבל רוב העגלים נשחטים לעבודה זרה. אז אלא מה? הפרות לא נשחטות לעבודה זרה. איך אתה יודע שהגבינה הועמדה בקיבה של עגל? אתה לא יודע. אז עכשיו נו, התוצאה. לדעתי הרעיון הוא כזה, העגלים שהם נשחטים, רוב העגלים נשחטים לעבודה זרה, שזה הגורם לאיסור של הגבינות, זה דבר של התנהלות, זה דבר של התנהלות, איך אומרים, מאוד מעניינת, דביקות גדולה בעבודה זרה. מה הדביקות הזאת? שממש יש מקום שהם כל כך דביקים בעבודה זרה, שרוב העגלים הם שוחטים לעבודה זרה. הדביקות הזאת, אומר רבנו ברוך, היא דביקות ברוך השם של מיעוט העולם. כמה אנשים בעולם דביקים בעבודה זרה, ומוכנים לתת בשביל זה משהו, מעט מאוד. אתם לא למדתם תחילת עבודה זרה, אבל גויים שבחוץ לארץ כתוב שהם לא עובדים עבודה זרה, אלא מנהג אבותיהם בידיהם. ואמרתי לכם שאומרים שאולי גם היהודים כך, אבל הנקודה היא שמנהג אבותיהם בידיהם, זאת אומרת, הם לא משקיעים בזה כל כך מחשבה וכל כך תרחה וכל כך, אבל היה מקום אחד. בית אונייקי שהם משהו דבוקים בעבודה זרה ושחטו את כל העגלים לעבודה זרה. אז זה מקום שהתייחד, זאת אומרת זה מקום שיש לו ייחוס, מקום מיוחד. לכן לא גוזר רבי מאיר עטו, שאר מקומות עטו בית אונייקי, מדוע? כי זה מקום מיוחד, המקום הזה הוא מיעוט. וגם במקום הזה מיעוט הגבינות אסור.
אז לכן זה מיוטה דמיוטה של שני עניינים. אבל השאלה היא, אולי יש עוד מקום כמו בית אונייקי? ודאי שיש. ברור שלא ייתכן שבית אונייקי זה המקום היחיד בעולם. זה המקום שהמשנה מציינת. אולי יש עוד מקום. נו, אז אולי הגבינה שמגיעה אליך היא מגיעה למקום דוגמת בית אונייקי? מה אני אומר? לא, כי זה מיעוט. ההתנהגות הזאת בטבעה היא התנהגות של מיעוט, ולכן, היות וגם אלה שהם חרדים כל כך ושוחטים עגלים לעבודה זרה, לא מעמידים את הגבינות דווקא בכיוון של עגלים, אז לכן, מה התוצאה? שאם אני לא בבית אונייקי, אז הגבינות הן הגבינות שהן מכיוון של עגלים ששחטו אותם לעבודה זרה, הן מיעוט הדמיות. זה מה שאומר רבנו ברוך. מה ההוכחה שלו? ההוכחה שלו היא שאילו מיעוט העגלים היו נשחטים לעבודה זרה, אמרה הגמרא שזה מיעוט הדמיות. אם כן, כשאתה הולך למקומות אחרים, ואתה שואל אולי הם גם מתנהגים בחרדיות כזאת, אז זה מיעוט הדמיות. לעומת זה, כשרבי מאיר גוזר מקומות אחרים, את ומקומו, זה לא עניין של חרדיות, לאנשים עובדים עבודה זרה. ואיך אומרים? לעבוד לתלסם זה רעיון מצוין. וכמו שאמרתי לכם, לפי, אולי זה הייתה הסיבה שהרמב"ם כותב, העבודה לכוכבים ממש, כדי שכדור הארץ לא יהיה לו שואה של רעידות אדמה, רעידות שינוי אקלים וכדומה, הדבר הזה הוא בהחלט הגיוני. אם יש משהו בעבודה זרה שיש בו היגיון, זה הדבר הזה, מכיוון שאני יכול לראות איזשהו קשר, אני יכול לראות צרות מחזוריות שבאות לעולם. וכל דבר מחזורי, ומה אני נוטה לתלות אותו? בכוכבים ובמזלות. אז ויש קשר. אומנם לא קשר לכוכבים בעצמם, היום אנחנו יודעים שאין להם כוח, אבל יש קשר להימצאות של כדור הארץ ביחס לשמש במקום מסוים, שאולי זה, אני אומר את זה כדרך אולי, אבל להפך זאת עבודה זרה הרבה יותר הגיונית, היא לא חרדית. אלא מה הדבר? שאנשים בשאר המקומות עדיין לא תפסו את זה. אז מה אומר רבי מאיר? יום יבוא ואני גוזר. בדיוק, יום יבוא והדבר הזה יכול להתפשט. אין סיבה שזה קשור למקום אחד. זאת לא התנהגות חריגה שקשורה למקום אחד. זה פשוט רעיון, איזה מין סוד כזה שאנחנו צריכים לעבוד לתלסמים כדי להצליח. אבל הדבר הזה הוא קשור לכל העולם. כל אדם בכל מקום בעולם, אם הוא לא עובד את הקדוש ברוך הוא, לא מקיים את מה שהנביא אומר, אל תחתו מאותות השמיים, כי יחתו הגויים מהמה. אז הנה, הגויים יחתו מהמה, זה דבר הגיוני. אז לכן, הנקודה של התלסמים זה רק מיעוטה. זאת לא התנהגות חריגה. אז נכון שמיעוט התלסמים בעולם, זה מיעוט, כי רוב התלסמים מזכרות ולא לעבודה זרה, וגם אם המנהג הזה יתפשט למקומות אחרים, גם אז, יעבדו רק מיעוט, השאר יהיה לתכשיטים לקישוט של בניינים וכן הלאה. בכל זאת, הרעיון שיש מיעוט שנאבד יכול להיות בכל מקום. אבל בגבינות הבית אונייקי, אומר רבי מאיר, דביקות כזאת, ולכן להפך, זה הדבר, שבית אונייקי זה מקום מיוחד של כמו מאה שערים של עבודה זרה. רק במאה שערים הם לא מקריבים את העגלים שלהם, מקריבים אנשים אחרים, אבל או מכוניות אחרות או משהו כזה, אבל הנקודה היא של עבודה זרה קיצונית, זה דבר שהוא מתייחד והוא לא דבר שאין סיבה שהוא יתפשט. אז לכן זה מיעוטא דמיעוטא. אחד, האם זה בא מבית אונייקי, האם הגבינה הגיעה, אתה קונה גבינה במכולת, אולי זה הגיע מבית אונייקי ואולי לא. אז מה אני אמרתי בית אונייקי, זה מותג, היו כותבים את זה, אולי לא, אז אתה בוא נניח שלא, אז אתה קונה גבינה מהחנות, האם היא באה מבית אונייקי? יכול להיות, אבל מה? אפילו אם באה מבית אונייקי, אולי היא קשרה. ולכן מה אני אומר? זה מיעוטא דמיעוטא, ולכן מותר לאכול.
עכשיו, אז זה אני חושב הרעיון שהוא אומר. בקיצור, בעיתונאי כי זה התנהגות, ואילו הצלמים זה תגלית, אין סיבה לא לעבוד. אין סיבה שהגויים לא, אפילו אם נעזוב את הרמב״ם עם הדלסמים, לפי הרמב״ם זה נהדר, אני לא יודע אם רבנו ברוך ידע את כל הרעיון הזה. זה אמרת לכם רעיון שהגיע מהערבים, כל הגילוי הזה של הדלסמים, והמערבים אולי זה רק הרמב״ם, אבל איך שלא יהיה, הצלמים הנאבדים זה אופנה. אז אם במקום אחד עובדים את הצלמים האלה, במקום שני, גם יעבדו, למה לא? כן, הגויים הם, עבודה זרה יכולה ככה, היא בהחלט יכולה להיות של טרנד. אז יכול להיות שזה יהיה, זאת תהיה עבודה זרה. פיתוס פוץ. כן. פיתוס פוץ, לפי שהגדרת העבוד, צריך שבמקומה של רבי מאיר, עובדים את כל הצלמים. וגם מקום כזה, כל צלם וצלם של המקום הזה לא תלסם, אני אחרי לא תלסם. כל צלם ששאר אותו לדעת, במקום של רבי מאיר יורגים, אחרת זה יהיה גם כן מיעוט בניים. כן, אז לכן הרמב״ם כותב שזה סוג מסוים של צלמים, זה הדבר שהרמב״ם כותב. זה קטגוריה של צלמים שהם נאבדים, וקטגוריות אחרות שאתם באמת לא חוששים. זה הרעיון שהרמב״ם כתב. עכשיו, לפי השאלה, נכון, הדבר הוא שבאמת עובדים שכל הצלמים נאבדים, עדיין יכול להיות שההתנהגות, זה לא עולה כסף. זאת אומרת, אם אתה עובד לכל צלם שאתה מוצא, זה לא עולה כסף. אנשים באוטו משתחווים לכל אחד מהבנים והנכדים והאחים והאחיות של ברמה, של אליל. זה לא, מה יש? יש אליל מסוים שהם מוצאים עליו כסף, אבל לעבוד אותו, מדוע לא? אפשר גם להסביר את זה כמו המאירי, לא? מה? אפשר גם להסביר את זה כמו המאירי. מה הפירוש? שפעם בשנה הם גוררים את האליל שלהם בתוך כדי הגרירה, אז הם עובדים לכל האלילים הקטנים שיש בכל בית לבית. כן, אבל זה במקומו של רבי מאיר. אבל זה לא משנה, זאת התנהגות שיכולה לעבור אין בה השקעה. זה לא שאני צריך לקחת רכוש ולהשקיע אותו. ההסבר הזה של הרב הוא דווקא בגלל שבעצם החשש, המיעוט של מיעוט כאן זה... מה? מדובר כאן על גזרה. ההסבר של הרב מתיישב על הדעת בגלל שמדובר כאן בגזרה. הגזרה של רבי מאיר היא שאני יודע בוודאות שבמקום הזה לא עובדים צלמים. כן, את הצלמים מסוימים או הצלמים האלה או הטלסמים, לכן הטלסמים זה פירוש כל כך נהדר. מכיוון שאם אתה מדבר על עבודה זרה, כל מקום הייתה בו עבודה זרה. רק הייתה עבודה זרה מקומית. אז יש דבר שאמר רבאו מהתוספות. כלומר, עובדים את האל המקומי, ולא עובדים אלילים אחרים. אז כשאתה קונה אליל אחר בחנות המזכרות, מה אתה חושב, מה אתה יודע? וכאן עובדים. שפה לא עובדים אותו. אלא מה עושים אותו? משקולת לניירות. עכשיו, מה אומר רבי מאיר לפי זה שיכול להיות שיחליטו למה לא לעבוד גם אותו? אם זה לא עולה כסף ולא, זה לא דורש השקעה, אז מי שבדוע שלא יעבדו גם אותו. החשש הוא שההתנהגות של מקומו של העובד תתפשט למקומות אחרים. נכון. לא שבמקרה ימצא במקום אחר. נכון, נכון מאוד, שההתנהגות הזאת תתפשט למקומות אחרים, בדיוק. לכן הוא גוזר שאר מקומות, את הוא המקום הזה. זה לא שהוא גוזר שהצלם הזה בא מהמקום שלו. זה לא נגרע. אבל במקומות שבהם יש דיון במיעוטה דמיעוטה, לא באופן של גזרה. לכאורה הסברה הזאת לא תעבור. אבל כתוב שהוא גזר. כן, אני אומר, אבל במקומות שמיעוטה דמיעוטה זה באמת חשש. זה לא עניין של גזרה. אז רבי מאיר לא חושב במיעוטה דמיעוטה. אבל גם, אבל לפי רבנו ברוך... גם לא נדון בשאלה האם זה מיעוטה שהוא יכול להתפשט או לא, כי זה לא... במקומות שמיעוטה למיעוטה שהוא חשש, הוא לא גזרה. מיעוטה למיעוטה זה לא מושג אחד. מיעוטה למיעוטה ראינו זה מושג כולל. זה מיעוט נגד חזקה. זה מיעוטה למיעוטה.
מיעוט הדמיעוט, יש מיעוט, זה ראינו באישה שלנו, שהלך בעלה מצרתה למדינת היד. זה תלוי, מיעוט הדמיעוט זה לא מושג אחד. מיעוט הדמיעוט זה פשוט שיש סיבה לא לחשוש למיעוט. כלומר, אתה חושש למיעוט כי המיעוט רלוונטי. לא, המיעוט הזה לא רלוונטי. אתה לא, הוא לא לפניך, הוא לא מאיים עליך. מיעוט הזה. כן. זה הרעיון. לכן אנחנו שמלומדים בו בתקוע, אולי הג'יהאד האסלאמי יראה אותי. אז אתה אומר, אפילו הם יורים, יש חשש שהם יראו, אבל כמעט לא מגיעים טילים לתקוע. זהו, אז הרעיון של מיעוט הדמיות זה שהמיעוט לא מפריע לי כמו בספקסי, כמו שהסבר בזה. זה לא מפריע לי. אולי היא זינתה תחתיו ואולי לא תחתיו. וואו, תחתיו זה מאיים עליי? לא נכון, אולי נאנסה. ואז תחתיו לא מאיים עליי. באותה צורה פה, מיעוט הדמיות, אתה נבהל מהמיעוט, לא? זה שהמיעוט בכלל רלוונטי זה מיעוט. זה הפירוש. אבל בעבודה זרה, בהתנהגות אי אפשר לומר את זה. מה הסיבה שבהתנהגות אי אפשר לומר את זה? כי אתה יכול לומר את זה להתנהגות עכשיו. בהווה זה נכון. בהווה התנהגות אני יודע איך שאנשים מתנהגים. אני יודע שיש מקומות של אנשים עצבניים ויש מקומות של אנשים נחמדים. יש ישיבות שאנשים עושים את עצמם לומדים ויש ישיבות שאנשים לומדים. כל זה נכון, אבל מה הנקודה שאומר רבי מאיר? כל זה יכול להשתנות כך. אז לכן רבי מאיר אומר, אני מסתכל לטווח רחוק. אני לא אומר את הפסקת ההלכה לפי מה שאני רואה כרגע. אלא אם כן זה מסורת, התנהגות מוזרה או משהו כזה, אבל כאשר זה התנהגות אנושית מובנת, וחלק עושים כך וחלק עושים כך, בקלות זה יכול להתפשט. ההגדרה של התנהגות אנושית מוזרה או לא מוזרה, זה תלוי בשיקול דעת? כן, בהחלט. לכן אני אומר, מיעוטא דמיעוטא זה לא אלגוריתם. מיעוטא דמיעוטא זה דבר שהוא נמצא בתודעה. האם אתה חושש לו או שאתה לא חושש. זה הדבר. אבל תכף, רק רגע. תכף נראה את הדבר העיקר. עכשיו הוא אומר, ואף על גב, עכשיו אומר דבר חדש, עכשיו צריך להכניס את הנושא של חזקה, ואף על גב דה בפרק כיסוי הדם, משמע אחד איקה חזקה בהדירו בה לא חי של רבי מאיר לביאותה, כי הרי חירש שוטה וקטן, אי אפשר לומר שכל המעשים, אף אחד לא אומר שכל מעשה מקולקלים. מה עם שתי האפשרויות שהגמרא אומרת? או שרוב מעשה מקולקלים, או שמיעוט מעשה מקולקלים, אבל לא שכל מעשה מקולקלים. בכלל, האמירה של כל היא אמירה קשה. להגיד שכל, זאת אמירה מאוד מאוד, איך אתה עמוד מאחוריה, זה לא, אלא מה, רוב מעשה מקולקלים. אז לכן, אומרת הגמרא, זה מצטרף, רוב מעשה מקולקלים, מצטרף לחזקת איסור של הבהמה, ולכן פטורים מכיסוי אדם, ולכן אם חירש שוטה וקטן שחטו, אנחנו פטורים מכיסוי אדם, ומותר לשחוט את האימא, ומותר גם או את הבת, או את העגל, את הוולד שלהם, באותו יום. והטעם במסכת עבודה זרה, חי שלמיעוט, אף על גב די קרוב בהמות שאינן נשחטות לעבודת כוכבים, והיא קנה מחזקת היתר לכל בהמה, אז אם כן יש חזקת היתר לבהמה, אז ויש, אני לא יודע אם הוא מדבר על חזקת בהמה, מה פירוש חזקת היתר לכל בהמה, אבל הכוונה, הקיבה שבה אתה הגבן האלמוני שם את הגבין, שם את החלב, מה אתה יכול להניח? בוא נניח שאתה לא קונה גבינות קיבות מהכנסייה, אלא יש מישהו שפשוט קצבים, שמקבלים את הקיבות, והם לוקחים את התחולה, הקיבה זה התחולה של הקיבה, המיצי הקיבה. אז אתה, הם אוספים את מיצי הקיבה, שמים בבקבוקונים ומוכרים לעושי גבינות. כך עושים הקצבים. אם אני מניח כך, אז מה השאלה? יבוא גבן לשאול שאלה, האם הבקבוקון מותר או לא, אז מה הם יגידו לו?
רוב הבהמות לא נשחטות לעבודה זרה. אז אם אלה רוב הבהמות אל הקצבים, הם לא של עבודה זרה. חוץ מזה יש חזקה על כל בהמה, שהיא לא נשחטת לעבודה זרה. אז אם כן, מה היינו צריכים להגיד לגבי גבינות של בית אונייקי? כשרוב החזקה הולכים בכיוון אחד, אז מה נקרא, אז מה נקרא המיעוט? מיעוטא דמיעוטא. זה עוד שם למיעוטא דמיעוטא. זה ראיתי מהנקודה של חרש אותה וקטן ששחטו. אם אני מחבר את הסוגיה בחולין בפרק יסוידה עם הסוגיה של הגבינות, אז גבן מבית אונייקי נכנס לחנות, הוא לא מחפש גבינה של עגל שנשחט לעבודה זרה. זאת לא ההנחה, זאת לא ההנחה של הגמרא. מה ההנחה של הגמרא? מה ההנחה של הגמרא? שהוא לא מחפש, אלא צריך לחשוש, כשהוא לוקח את הבקבוקון הזה, צריך לחשוש שהוא בקבוקון של עבודה זרה, ושהוא אסור בהנאה. ואז מה אני אומר? אני אומר שגבינות בבית אונייקי אסורות בהנאה בגלל זה. ואז השאלה היא, מה השאלה? למה זה אסור? מה? למה אומר אוסר? אז השאלה, יש חזקה. אפילו העגל, שהוא התשוקה של עובדי עבודה זרה, וואו, עגל, וואו, עגל חדש נולד, הולך ישר לעבודה זרה. אבל לפני כן, הוא היה קשר, אז יש חזקת קשרות. ויש רוב של כל הבהמות שהן לא נשחטות עבודה זרה, אז יש רוב וחזקה, ולמה שלא נלך עם הרוב יחד עם החזקה? הרי מיעוט הבהמות נשחטות לעבודה זרה, חזקת הבהמות שהן עדיין לא, הסטטוס קוו שהן לא נשחטו לעבודה זרה, אומר רבנו ברוך דבר שבעלי התוספות דנים בו, ואנחנו נדבר עליו עוד מעט, עוד דבר חידוש מאוד חשוב, שחזקה היא לגבי הדבר שאתה שואל עליו, ולא לגבי הדבר שאתה לא שואל עליו. זאת אומרת, החזקה היא לא לגבי הבהמה שממנה באה, זהו, אלא לגבי הגבינה, אם הגבינה כשרה או לא. והגבינה זה דבר שהוא ללא חזקה בכלל, כי או שהוא נוצר בקשרות או שהוא נוצר בפסול. הרוב הוא שהוא נוצר, מה אומר הרוב? שאיך הגבינה נוצרה? מה? הרוב אומר שאיך הגבינה נוצרה בקשרות, למה? רוב העגלים אומנם נשחטים לעבודה זרה, אבל שאר הבהמות לא נשחטות לעבודה זרה. אז לכן באמת רבי מאיר חושש, אבל רבי מאיר חושש למיעוט. אז אם כן, מה התוצאה? אין פה שום חזקה, אין פה שום חזקה, יש מיעוט, ורבי מאיר חושש למיעוט. אז זה מה שאומר רבנו ברוך. רבי מאיר חושש למיעוט, ללא קשר לחזקה. זה לא בגלל סמוך מיעוטה לחזקה, אלא מדוע רבי מאיר חושש למיעוט? כי זה מה שהוא אומר, הוא חושש למיעוט. רק אם יש חזקה עם הרוב, או חזקה עם המיעוט, רבי מאיר מסכים ללכת עם זה. אבל גם כשאין חזקה בכלל, מה אומר רבי מאיר? יש רוב מותר, מיעוט אסור, אני צריך לחשוש. עד כאן זה ברור. עכשיו, אז הוא אומר, כיוון שבגבינה עצמה, לכלמי מרמידנה על חזקה, חזקה דה בהמה, לאו כלום. כי אני לא דן על בהמה בכלל, אני לא דן על הבקבוקון, אני לא עושה את הגבינה בבית אונייקי. מי עושה את הגבינה בבית אונייקי? מי שלא שואל שאלות. ולכן השאלה שבאה אליי היא לא שאלה על הבקבוקות, אלא שאלה על מי, על מה? על הגבינה, ולגבינה עצמה אין חזקה. אבל פרק הצלמים יש לי בעיה. שם חושש לרבי מאיר למיעוט, ושם זה בעייתי, כי אני דן על הצלם, והשאלה שלי היא אם התלסם הזה נאבד או לא נאבד. עכשיו, לתלסם הזה יש חזקת קשרות. זה לא כמו גבינה שבאה מכיוון שאין לה חזקת קשרות. פה יש לו חזקת קשרות. אבל פה יש חזקת קשרות, קודם שנאבד, שיש לחלק בין טומאה ואיסורה, כדאי טעתם, אם אמרו ספק טומאה לטהר, יאמרו ספק איסור להיתר, ואתה משום אפו שטומאה לא מפשיט. אז מה טוען
מה הוא טוען פה בהערה על המורדכי? רש מרובזבץ, מה הוא טוען? שהוא פשוט מדבר את המוח. אי אפשר להבין מה שהוא מדבר, מה זה קשור להפושת ומעל מפשינה? זה לגמרי לא קשור. לאיזה סוגיה הוא מתכוון? הוא מתכוון לסוגיה בחולין של כיסוי אדם, בפרק כיסוי אדם. אומרת הגמרא, אני אומר, סמוך מיעוטה לחזקה. אז בוא נניח שמיעוט מעשיהם של חירש, שוטה וקטן וקולקלים, רק המיעוט. ויש חזקת בהמות שבחזקת איסור, סמוך מיעוטה לחזקה, ומה תגיד? שהבהמה אסורה, ואז לא צריך לחסות את הדם, ומותר לשחוט את האמא אם שחט את הוולד. אז אומרת הגמרא, מה זה? אם אתה סומך על זה בטומאה, תסמוך על זה ולהתיר איסורי תורה, אתה לא יכול. יופי, אבל מה זה קשור? אבל כשיש חזקה עם רוב, זה כשיש חזקה עם מיעוט, אבל אנחנו מדברים על חזקה עם רוב. חזקה עם רוב, רבי מאיר לא חושש אף פעם. האם הדבר הזה נכון? למה חזקה עם רוב לא חושב אף פעם? כי מדמים את זה למיעוט הדמיעוט. זה בדיוק הסוגיה בחולין שעליה הוא מדבר. כשיש רוב מעשה בקולקלים, עם חזקה, אז זה מיעוטה דמיעוטה. אבל עכשיו, אז כן סומכים את זה באיסור. אז גם בצלמים היה צריך לסמוך. יש חזקה ויש רוב, הייתי צריך לסמוך את זה. אז מה שכתוב בו פתאום רבינו ברוך, כאילו מסתדרה מנתו. הוא אומר שני הפכים בנושא אחד. הוא אומר כשיש חזקה עם רוב, הרי זה מיעוטה דמיעוטה. הוא אומר לא. בטומאה אתה לא רואה, לא סומכים מיעוטה לחזקה. מה זה שומכים בכלל? אני מדבר על רוב וחזקה, ולא על מיעוט וחזקה. עד כאן הדבר ברור, זאת שאלתו של רבנו ברוך, ואמרנו זאת שאלה ענקית. זה שאפשר לתרץ תירוצים אחרים לא מעניין אותך, זאת מה שיטתו של רבנו ברוך. כי אני חושב ששיטתו של רבנו ברוך היא שיטה מאוד חשובה בהלכה, בכלל, וההסתכון שזה בדברי רבי מאיר, אם דברי רבי מאיר הוא מצא מקום להתגדר בו, אבל עצם הדבר שהוא אומר הוא דבר מאוד מאוד חשוב, הוא אומר עיקרון מאוד חשוב. כדי להבין את העיקרון הזה, אני רוצה לראות שני דברים. אחד, זה דבר, דברים שאמרתי עליכם, עליהם כבר, אחד זה נמצא מאוד מפורסם בשער יושר, זה נמצא, שאמרת איפה זה, בשער א', פרק י"ט, אבל זה נמצא לאורך כל שער יושר. שער יושר כותב באקראים שמשקו, כותב מה הנושא שלו, על מה הוא מדבר, על מה הספר מדבר, על רובה וחזקה. אז זה ספר שלם שמדבר על, בעצם על העניין הזה, של רוב ומיעוט וחזקה, אז הנושא הזה עובר כחוט השני בכל הספר. האם שווה לקרוא את הספר? בוודאי בלי שום ספק, לא רק שווה, חובה. זה בושה וחרפה לאדם שחושב שהוא מבין הלכה, והוא לא רואה ולא קורא את הספר הזה. האם רשימה שהוא צודק? לדעתי לא, לפי הדעתי יש פה בעיה בסיסית. אבל הספר הזה הוא מאוד חשוב, הוא ספר קלאסי. זה מאוד מאוד חשוב יותר, ובוודאי שהוא בחשיבות עודפת מאשר ספרים ישיבתיים אחרים. אז בואו נראה אחרי ההקדמה הזאת, נראה מה שהוא כותב בשער הספקות, בקיוטט. הדבר הזה הוא הקדמה, רב שמעון שקופ, למה שהוא רוצה להגיד בכל הספר. בעצם פה הוא מניח עיקרון. והעיקרון הזה הוא עיקרון מהפכני. מה מהפכני בעיקרון? הוא אומר שאנחנו פוסקים על פי שני דברים, על פי רוב ועל פי חזקה. אבל יש הבדל בין האופי של שתי הפסיקות האלה. לכאורה אין הבדל. לכאורה אין הבדל. למה אין הבדל? אני אסביר. האם אנחנו באמת הולכים אחרי הרוב. שבו לרגע אחד הרוב הדעית יקבן, בשם הפשטות. האם אנחנו באמת הולכים אחרי הרוב? בהתנהגות הרגילה שלנו. טוב, אני לא מדבר על אלה שקונים לא טוב, והם משקיעים כסף במיעוט הדמיעוט שהוא לא שכיר.
אז כמו שאמר המנהל של מפעל הפיס, אני לא מוכר זכיות, אני מוכר חלומות. אז חלומות אין קושיות. אבל אני מדבר, האם במחשבה שלנו אנחנו באמת הולכים אחרי הרוב? ואז תחשבו לרגע אחד על המלחמה שהייתה. כשיש אזעקה של צבע אדום באיזשהו מקום, מה עושים כל האנשים הנורמליים? נוצאים למקלט. נוסעים למדד, לממד. אז אם יש, אז ברור, אבל הרוב הוא שהם לא ייפגעו, כי רקטה יכולה לפגוע במקום אחד. ככל שהמקום מיושב יותר בצפיפות, המיעוט הזה שהרקטה תפגע בו הוא הרבה יותר נמוך. אז אם אנשים היו הולכים אחרי הרוב, הם היו רואים דבר כזה. אם זה מקום שמשם בדלילות, אז הסיכון של יהיה פגע הוא יותר גדול. אבל אם המקום הזה יש מיליון אנשים במקום צפוף, הסיכוי ובנוי בצפיפות, אז הסיכוי שיפגע בבית שלי יותר קטן. אז אם כן במקום גדול, אני לא צריך לרוץ למקלט, זה נכון. ככה אנשים מתנהגים, או בדיוק להפך, יש להם שכל. בדיוק להפך. בדיוק להפך. וברוך השם, טוב, שעדיין נפסה, אתה לא מספיק זמן בישיבה, אז תהיה, נכון? עכשיו, הרעיון הזה הוא רעיון בכל דבר. אני אמרתי לכם פעם את הדבר הזה. בצבא הרומאי הייתה מילה, זה עבר באנגלית דסימייט. מה הדבר הזה? יחידה צבאית שעשירית מהכוח נהרג, היחידה הזאת מחוסלת. מכיוון שאין המורל יותר וכל זה, מה היא בטוחה? שהיא כולה עומדת לו. שכולם יבואו, זאת אומרת שהמשימה הזאת היא בלתי אפשרית. משימה שיש סיכון ש10% יהרגו, היא נחשבת משימתית הבטוחה. אבל מה זה 10%? יש לך 10% יחידות, כמו שהרבי מיכאל לובביץ' שבא, בוא תסתכל לצד הזה, הצד הטוב. מה הצד הטוב? 90% של ישראל. 90% של ישראל. 90% של בצורה הזאת. כשצר טרבר או שישיבה או תלמיד ישיבה או משהו כזה. כשיש 10% סיכוי למות, זה נחשב התאבדות. אז אנשים לא חושבים הרוב. הרוב זה לא דבר שאנשים חושבים. מתי הרוב, אני עכשיו מדבר על... אין רובדלת כמן ואין רובדלת כמן. אין משימה שכבר הייתה, אין משימה שצריכה להיות רובדלת כמן. ברור שאנחנו לא מתייחסים לרוב ביותר מדי רצינות. או אם באים אליך ואומרים לך שהולכים אחרי הרוב, אז מה אתה תשאל? איזה רוב? כמה רוב? אז אם אין סיכון להיפגע, ואז ישנו מין מחשבה כזאת. וזאת מחשבה של הרבה אנשים שהם אנשים הגיוניים, שלהם הם אנשים, אם זה נכון או לא, אבל מה שלהם אומרים, אני הרי נוסע בכביש, ולכן אני לוקח על עצמי סיכון של להרים כביש, זה דבר ברור, יש מתוך כל הנוסעים בכביש, אז יש סיכון רציני, תעשו שלום, למות בתאונת דרכים, אני לוקח על עצמי לסיכון הזה, כל סיכון, סימן שכל סיכון שהוא פחות מזה, שווה לקחת. לא, מותר לקחת, מותר לקחת אותו, לא נורא לקחת. עכשיו, הנקודה היא שזאת לסוג של מחשבה רציונלית, אבל אנשים לא חושבים כאן בדרך. אבל יש סיכון שהוא קטן מאוד, שאנשים מתעלמים ממנו, אבל אני אמר לכם, פעם קלמן וטברסקי הראו איך שפרסומות, הצגת דברים משנה את זה, למשל. אתם שמעתם על מכשירים דוחי יתושים בתבליות, בספרי, בכל הדברים האלה. פעם הייתה פרסומת בארצות הברית, התכשיר שלנו הוא בטוח פי 150 מאשר התכשירים שבשוק לבריאותם של הילדים. זאת אומרת, התכשירים שבשוק יגרמו למחלות, החומר הזה של דוחי יתושים עלול לגרום לאלרגיות ומחלות, פי 150 מאשר התכשיר שלנו. מה פירוש הדבר הזה? התכשיר הרגיל שמונע יתושים, זה תכשיר שאחד מ-100,000 ילדים עלול לקבל אלרגיה. התכשיר שלנו זה אחד ממיליון ילדים, או 1.5 מיליון ילדים. נו, איזה הבדל יש בין אחד ל-100,000 לאחד ל-1.5 מיליון? למעשה כלום. מכיוון שחשש של אחד ל-100,000 ממש לא מגחיל. אבל מה עשו המפרסמים, איך הם הציגו את המספרים? כשמדברים על הקורונה, האם זריקות הקורונה מסוכנות או לא,
אז מה אמרו כל המתנגדים של החיסון של הקורונה? הראו את הפרצופים של האנשים שנפגעו אולי מהחיסון של הקורונה. אז אתה רואה שיש 8 פרצופים, זה נורא והיום, אבל זה רגע, 8 פרצופים מתוך כמה? מתוך 5 מיליון בישראל, או מתוך מאות מיליונים בארצות הברית, שקיבלו את החיסון. אז האם זה סיכון ממשי או לא? לא. שטויות והבלים. אבל יש הרבה יותר סיכון שמערכת הגז בבית יתפוצץ. אבל כשמראים לך את האנשים עם הפרצופים, אז מה? אותו דבר בדיוק היה חיסון ילדים, אני שכחתי למה, אולי אתה זוכר למה? היה בלגן גדול לחצבת. אותו סתם, אותו דבר בדיוק. מתנגדי החיסון פרסמו תמונות של ילדים שנפגעו מהחיסון של חצבת. כמה זה היה? 1 ל-3 מיליון. ופתאום נוצר פחד כזה, ואנשים אמרו, אנחנו גם מתאבד את לחצבת. למה? כי ראו תמונות, ואומרים, אולי זה הבן שלי. זה הטיה. כך זה מה שנקרא להכפיץ, זה נקרא overweighting, להכביל את המשקל של הסיכון. אז אבל ברור שזה שעכשיו תגיד לאימא, תשמעי, זה ילד אחד מהמון, כבר מתאים לדבר עם זה. זה לא יעזור, השכל מסתם, מכיוון שאנשים לא מתייחסים לרוב ברצינות. כן? הם יכולים להתייחס לרוב, אם הם מעוניינים להתייחס לרוב, אם הם רוצים לומר בוא נמשיך לחיות כרגיל. אבל ברגע שהדבר ניכר, הרוב לא מעניין. טוב. עכשיו, בואו נחזור, בואו נלך לחזקה. כשאני מדבר על חזקה, האם אנשים חיים עם החזקה או לא חיים עם החזקה? כן? אם אתה משאיר את המשקפיים שלך, כשאתה הולך לישון באיזשהו מקום, ואתה מתעורר בבוקר, מה אתה מניח? המשקפיים נשארו שם. אם לא, אתה תתפלא. כן? אתם מכירים את הסיפור שיש על האדם מחלם והקצין הרוסי. אדם מחלם נקלע לפונדק אחד עם קצין רוסי. הקצין הרוסי ציווה על הקצין הרוסי אמר למשרת שיעיר אותו בשעה מסוימת. האדם מחלם, אז הוא התעורר והתלבש, בטעות הוא לבש את הבגדים של הקצין הרוסי. ויצא החוצה, זהו. עכשיו, ואז הוא עומד בראי, והוא רואה את הקצין הרוסי עומד מולו בראי, והוא וואו, אז המשרת שכח להעיר את הקצין הרוסי. במקומו הוא יעיר אותי, מה יהיה? אני לא ביקשתי שיעיר אותי. כן, אז, אבל הדבר הזה, למה, מה ההנחה? שמי שהלך לישון, חזקה שהוא זה שקם. מי אמר? אולי הזה מחלם הלך לישון, כי אדם מחלם, ואיך הוא קם? קצין רוסי. קצין רוסי. לא, אני לא מניח. עם חזקה אנחנו חיים כל הזמן. לא בגלל שבדקנו מה הסיכויים שהחזקה תימשך, אלא שאנחנו מניחים שמה שהיה יהיה גם על. זה ברור? ולכן אנשים, לא מספיק אנשים הולכים לממדים, מכיוון שמה הם אומרים? אתמול לא הלכתי לממד, אז גם עכשיו אני רוצה. זה שעכשיו זה מצב אחר, זה קשה להכניס לראש לאנשים. יוצא שבאמת, בהיבט התודעתי, מה הרבה יותר חזק ממה? הרוב או חזקה? חזקה. חזקה הרבה יותר. הרבה הרבה יותר קיים מצב התודעתי. רב שמעון שקופ, יש לו בעיה. אם כתוב בגמרא שבדרך כלל רובה וחזקה, אז מה עדיף? אז הרוב עליו. הרוב יותר חזק מאשר החזקה. ועכשיו יש שאלה, איך זה יכול להיות? בואו תראו משהו. אתם מצליחים לקרוא או שאני אגדיל? כן. שברון? אוקיי. אתה יכול משהו. ולפי זה עלינו לחלק בין דין רוב לדין חזקה. היינו, בחזקה לא נאמרה רק על תולדת דין היוצא מספק. ודין רוב נאמר על הספק עצמו. בניסוח רב שמעוני נהדר, שהוא מנסה למצוא ניסוח, רב שמעון שטוב
מה שהוא עשה הוא ייצר שפה. זה מה שמקסים בעבודה שהוא ייצר שפה, והשפה שלו עובדת. זאת אומרת, השפה שלו עובדת ברגע, שאתה יכול ברגע שאתה מגדיר את הדברים בהגדרות, וואו, זה עובד יום. מישהו מכם מבין מה זה תולד את דין היוצא מספק, דין רוב על הספק עצמו? לפני שנרד ונראה את הפירוש, זה קשה לדעת, כי זה שפה שרבי שמעון שלו המציא. זה כמו לקרוא סינית. אוקיי, אז בואו נראה... מה קצת כמו בירור הנהגה, כשהרוב מנסה לברור. זה כי אתה יודע שזה מה שאומר רבי שמעון שלו, אבל זה לא משהו. איך אתה רואה, איפה אתה רואה את זה? לא, כשהרוב מנסה לברר את הספק. והחזקה נותן לברר את ההלכה. לא, איפה? אני מדבר על המשפט הזה, קודם. אפשר לומר שרוב ומיעוט זה בעצם הדבר שבונה לי את הספק, ואילו חזקה זה מדבר על, כאילו, זה מדבר על הדין שאחר כך יוצא מעצם הקיום של הספק. יפה, יפה, יפה. התקרב. חם חם, אתה עוד לא שם. חזקה, מה שרבי שמעון שקופ אומר, שהספק, כל ספק שיש לנו בעולם, הספק הזה מתחיל לפני החזקה. כן, אני אומר, יש ספק. אני הולך למקווה לטבול. אני יודע שאתמול בדקו את המקווה והוא היה שלם. אני יודע מה קרה עכשיו. זה ספק. האדם היה טהור. השלם הוא נטמע. זה ספק. אז הספק קיים לפני החזקה. ממה נובע הספק? כל הספקות בעולם, ממה הם נובעים? לא בדקתי הכל, מה? לא בדקתי כל דבר נכון. זאת אומרת, מה? אי ידיעה. אי ידיעה. כל הספקות נובעים מאי ידיעה, ממוגבלויות בידיעה. נכון, זה הספק. עכשיו הרעיון הוא שאחרי שיש ספק, אז אני אומר, יש ספק, ועכשיו מה אני אומר? אז הספק הזה, בסדר, הספק הזה קיים. טוב. מה עכשיו אתה רוצה ממני? אמרת לי שיש לך ספק. אז יש לי ספק אם אני זה אני, ויש לי ספק אם אני הקצין הרוסי או איש מחלם, יש לי ספק אם הדברים האלה הם שלי או שהם של מישהו אחר, פשוט יגלגלו לבוא בזה אופן. יש כל מיני ספקות. יופי, אז עכשיו מה, למה אני בכלל מעלה את הספקות? אז יכול להיות אני פילוסוף, ואני רוצה לכתוב ספר על מה שאפשרי ומה שבלתי אפשרי. אבל אם אני איש הלכה, מדוע אני מעלה את הספקות? מה לעשות? בדיוק, מה לעשות? אז יש תוצאה לספק. מה התוצאה של הספק? אם זה חזיר או אוכל כשר. אם זה חזיר, אסור לאכול את זה. אם זה אוכל כשר, מותר לאכול את זה. עכשיו, זה הספק. אז, אבל הספק לא אם מותר לאכול או אסור לאכול, למה הספק? אם זה חזיר או לא? הספק, כן, זה הספק, אם זה חזיר או לא חזיר. עכשיו, אם זה חזיר, אסור לאכול, אם זה אוכל כשר, מותר לאכול. היה במקרר אוכל, ועכשיו אני פותח את המקרר בבוקר, לא יודע, אולי מישהו החליף את זה ושם שם חזיר במקום הבשר הכשר שהיה. אז אסור לי לאכול את זה. אחרי שיש לי ספק מה אני אומר, הבשר נמצא בחזקתו, ולכן הבשר הזה, כמו שהיה כאשר יש לו סטטוס קוו, סטטוס קוו זה המצב, קוו זה ללכת, המצב ממשיך. אז אם כן, הבשר היה מותר אתמול, הבשר שנמצא פה הוא נשאר בחזקתו. אבל אם לא היה לי ספק, לא היה טעם בכלל החזקה, היא הייתה מיותרת, זה היה שיקול מיותר לחלוטין. זה מה שהוא כותב, תולדת דין היוצא מהספק. הספק הוא, יד שאני לא יודע, המקרר הסגור, לא שמרתי עליו, או כל מיני ספקות אחרים, איך הדבר הזה נגע באחד בלילה, והוא לא יודע אם הוא מת או שלא מת, אם הוא חי או מת, וכן הלאה שלהם, אם תמה או לא תמה, אז יש ספק. עכשיו יש היוצא מן הספק. ברוב אבל זה הספק בעצמו, מה פירוש? אתה אומר יש ספק,
הספק הזה בלי קשר לשאלה הלכתית, בספק בעצמו, מה אתה אומר? יש בו רוב ומי. כן? דבר ברור? בסדר? זה מה שאומר רב שמעון שקלים. החזקה לא נאמרה רק לתולה בדין היוצא מן הספק, בדין רוב נאמר על הספק עצמו. ברור? לכן רוב מהני נגד חזקה. זה שאתה אומר שרוב זה בירור, רב שמעון שקלים לא יגיד שרוב זה בירור. מה פתאום זה בירור? לא בירור. אבל הרוב משווה את הספק כוודאי במציאות. ההלכה אומרת שהולכים לך. זה מה שכתוב בגמרא במסכת חולין, בתחילת מסכת חולין. אין, היות והתורה אמרה אחרי רבים להטות, לא אכפת לי אם זה רובה דאיתיקה, מה לא רובה דלאיתיקה, מה כבר הסברנו מה זה. עוד פעם אני אזכיר לכם, רובה דלאיתיקה, מה 9 חנויות מוכרות בשר כשר ואחת מוכרת בשר טרף, אתם מוכרים את 3 שערים, אחת בני ברק ואחת חולון, ואז פתח תקווה, האם היא בני ברק או חולון, זה הולך על פי הרוב, והדבר השני שדיברנו עליו, זה רובה דלייטי כמן, שהוא רוב אפילו כשיש לך פרה אחת על אי אחד, ויש אי שיש שם פרה אחת, השאלה אם הפרה קשרה או לא, מה אני אומר, רוב בהמות? איזה רוב? יש פה פרה אחת, זה לא משנה. רוב בהמות, בדרך כלל בהמות קשרו. אז אומרת הגמרא, אתה לומד מסנהדרין, אחרי רבים להטות, זה רובה דלייטי כמן, יש הצבעה, אז אתה אומר שכל הסנהדרין, עשרה, או כל הסנדרין היא תירה. אותו דבר פה, פתח תקווה עם הרוב, הוא כמו בני ברק, עם בני ברק, עם הרוב כמו חולון, עם חולון. אבל רובה דלייטי כמן, איך, למה אתה פוסק על פי זה? מסקנת הגמרא, היא שהיות והולכים אחרי הרוב, לא אכפת אם זה רובה דלייטי כמן או רובה דלייטי כמן. אז התורה אומרת את זה. תארו לעצמכם יש רוב בסנדרין, זה ודאי, בהיגיון זה ודאי, מה פתאום? זה לא ודאי, הרי יש מיעוט שאומר, לא כמו הרוב, אז זה נהיה ודאי, כן, כי התורה גזרה, זה גזירת הכתוב שאחרי רבים להטות. תורה גזרה, לברר כך את הספק. מה? תורה גזרה, שכך נברר את הספק. לא, לא, מה פתאום, חס וחלילה. התורה לא אומרת לי איך לברר, לברר יש לך עיניים וידיים ושכל, לא תורה. לברר את הספק, אתה צריך לברר אותו ביכולות הקוגניטיביות. התורה אמרה, מה ההלכה של הספק? הולכים אחרי הרוב. זה שאני הולך אחרי הסנהדרין ברוב, זה לא כי ביררתי את הספק. מה פתאום? יש שאלה האם האדם הזה חייב מיטה או לא. יש אחוז ניכר בסנהדרין אמרו שהוא פטור. מה זה, אין לי ספק? בטח שיש לי ספק. איך זה יכול להיות שלא? הרי זה לא מטומטמים, זה אנשים שמהסנהדרין, אני לא יכול לומר שהם טועים. אז עדיין אם תשאל, האדם הזה חייב או לא חייב, יש לי ספק. אבל הלכה אומרת התורה, מה אתה תעשה? תלך אחרי הרוב, זה הנהגה בלי ספק, שרוב הוא הנהגה. הוא לא בירור, בכלל לא, איך יכול להיות שהוא בירור? זה לא יעלה לדעת, רובה דלייתי כמן לא יכול להיות בירור, ורובה דלייתי כמן גם לא יכול להיות בירור. מה אתה אומר? אני עכשיו יוצא לדרך. אז האם בגלל רובה, דלייתי כמן, ברור לי שאני לא אפגע בתאונה ולכן אני יכול לנסוע כמו משוגע, מה פתאום? לא יעלה על הדעת דבר כזה. אלא הנקודה היא שהתורה אומרת לך עכשיו מהו פסק ההלכה לגבי הספק הזה. זאת אומרת, יש ספק ויש רוב, אומרת התורה, אל תמשיך הלאה, תעצור. לא צריך להמשיך הלאה. ברגע שיש רוב, מה אתה אומר? הספק הוא מוכרע. עכשיו אני אסביר לכם את הדבר הזה בער היטב, למה רב שמעון שקלים מתכוון. רב שמעון שקלים אומר, רוב הסנהדרין אמרו שהאדם הזה חייב מיתה, מיעוט אמרו שהוא פטור. מה זה? והצילו העדה, אמרו ספק נפשות. זה ודאי שזה ספק נפשות. ברור לחלוטין שכשמסנהדרין של 21, 10 אנשים אמרו, או 7 אנשים, אמרו שהאדם הזה זכאי, איך אתה הורג אותו? מה פרוש, אתה זורק את האנשים אל ליד? לא, מבחינת הבירור ודאי שלא. התורה אמרה לך שאני הורג את הספק בשלב הזה. בשלב הזה שיש לך ספק, אל תחפש את ההמשך. אנחנו כבר חושבים על ההמשך. אם הוא ספק
חייב או לא חייב, צריך לשחרר אותו. לא, לפני שאתה ממשיך לחשוב על מה התוצאה של הספק, מה אתה מחליט? אין ספק. זה הרעיון. זה לא שביררת את הספק, זה לא שבאמת האדם הזה חייב או שאדם הזה זכאי. במיוחד, אם הבעיה היא משפטית ולא עובדתית, זה לא שאלה אם הוא רוצה או לא, עם שימון בן שתף, עם הבן של שימון בן שתף, אלא שאלה משפטית, האם אני יכול לחייב את האדם הזה מיתה או לא? לא, הדבר הזה לא הוכרע כוודאות, יכול להיות שאלה שזיכרו אותו צדקו. הנקודה היא שבאותו רגע שאתה אומר שיש רוב המיעוט, הספק נגמר. אמרנו, אין ספק. אתה לא ממשיך לדון על דיני ספקות. זה דין בספק בעצמו. כלומר, כשיש לך ספק, אז אתה חושב, רגע, זה ספק שקול או זה ספק לא שקול. יש רוב לצד אחד, מה אתה אומר? תעזור. זהו. ברור? זה מה שאומר בשביל. לעומת זה חזקה, אתה אומר משהו אחר. איזה חזקה יש לאדם הזה שעובד לפני הסנהדרין? חזקת חייב או חזקת זכאי? מה הסטטוס קוו שלו? זכאי. יפה. כשיש חזקת זכאי, זה לא מתייחס לספק. למה זה מתייחס? למה יוצא מן הספק? אתה אומר, מאחר שיש ספק אם הוא חייב או זכאי, יש חזקת חפות. אתם רואים את זה כל כך יפה בשביל המשפט בימינו, אבל זה מדובר על שאלה גם עובדתית וגם משפט. אז יש לו חזקה שהוא, יש לו חזקה שהוא זכאי, אני ממשיך את החזקה הלאה. זה אחרי שהגדרתי את הספק. אמרתי יש ספק, וכשיש ספק, איזה כוח נכנס לפעולה? חזקה. רגע, אבל זה רק כשיש ספק. פה אתה כבר אמרת שאין ספק. כי הרוב מחייבים אותו, אז אין ספק. זאת אומרת שהרוב לא יותר חזק מחזקה, אלא פשוט הרוב מכריע לפני שהחזקה יכולה לפתוח את הפה. איך אנחנו אומרים שהמיעוט הולך עם החזקה? שמה? איך אנחנו אומרים בגמרא שסמוך מיעוט החזקה? זה מי אומר את זה? מי יש לך? בסדר, סטוטי. אבל כאשר אני אומר שרובה בחזקה, רובה עדיף זו דעת חכמים, זה מה שאומרת הגמרא בלבמות, ולכן למה רובה בחזקה, רובה עדיף? אז הוא כותב, דחזקה לא נאמרה רק על תולד דין היוצא מן הספק, ודין רוב נאמר על הספק עצמו, ומהייתם הרוב נגד חזקה, דהרוב משווה את הספק כוודאי במציאות, וחזקה אינה משווה את הדבר כוודאי רק מכרעת את הדין. אז נכון רב אהרון, שפרשו את רב שמעון שקופ, שזה בירור וזה הנהגה. אבל זה ממש שטויות. מי שפרש את הדבר כך, מה הוא לא תפס? שרוב הוא לא ודאי. איזה אדם שפוי יגיד שרוב זה ודאי? אלא, כמו שאומר רב שמעון שקופ, הרוב הוא בשלב הספק והחזקה, כשאתה אומר מה יוצא מן הספק. ברגע שהרוב קבע שאין לך ספק כי הולכים אחרי הרוב, אין לך מה להמשיך הלאה בשאלה מה יוצא מן הספק, כי זה לא יוצא מן הספק. אבל בדוגמאות שהרב הביא על ההתנהגות, ההתנהגות האנושית, זה הפוך. כלומר, חזקה אני יכול לסמוך עליך בלי לחשוב על זה. בדיוק, בדיוק כך. אוקיי, לא אמרתי, סתם. אמרתי, מכיוון שיש לנו תוכנית פעולה. רב שמעון שקופ לא מדבר, לפי דעתי, זאת השגיאה שלי. רב שמעון שקופ יצר שפה, ועכשיו זה כל כך משכנע. עכשיו, מיד אתה יכול לדעת מה מתגבר על מה. כן? מי שמדבר קודם מנצח. יש לך עיקרון שבא קודם ועיקרון שבא אחר כך מנצח? עיקרון שבא קודם. יופי. זה מה שהוא אמר. אני גם לא הבנתי מה ההבדל בין להגיד מה שרב שמעון אומר, לבין להגיד פשוט, בואו קודם לחזקה. אני לא הבנתי את החילוק שהוא עשה. הבנתי שהוא אומר שרוב מגיע בשלב יותר מוקדם, אבל לא הבנתי את החילוק. כי אין היגיון שרובה בחזקה הוא בעדיף. לא הרוב משכנע ולא החזקה משכנע. ואם בכלל משהו משכנע, מה יותר משכנע? חזקה. נכון. אז למה רובה בחזקה רובה עדיף? בהלכה, זה לא נכון שרובה בחזקה עדיף בחיים. רובה בחזקה עדיף
בהלכה, למה? כי הרוב מגיע לפני שהחזקה פותחת את הפה. זה הבנתי, אבל לא הבנתי למה. למה הרוב הוא נמצא בשם הפתאום? מה הגיון להגיד שהרוב... כשאתה אומר שרוב תינוקות משחקים באשפה, מה הכיף של רוב התינוקות? לתלוש סנבון מהקברים איתי. עכשיו, זה רוב התינוקות. יש לך פה תינוק שיושב בצד עיסה. נלך לפי הפירוש שהוא נגע בעיסה בוודאי, והשאלה אם התינוק תמה או טהור. אז לפני שאתה מתחיל לדון על העיסה בכלל, מה אתה דן? על התינוק. והשאלה, התינוק טהור או טמא? מה אתה אומר? טהור. איזה טהור? רוב תינוקות משחקים באשפה. אז אם אלה, מה אתה אומר על התינוק? אתה אומר שהוא טמא. מעכשיו זה של העיסה יש חזקת טהרה, זה לא עוזר כלום, כי אתה רואה אותו מחזיק את העיסה. תינוק טמא שמחזיק את העיסה, עיסה טמאה. אז אין לך בכלל מקום להתחיל את החזקה. האם הדבר הזה נכון או לא נכון? אני חושב שהוא לא נכון. לעניות דעתי, אחר נשיקת האפר תחת לקפות אליו, הוא ענק עצום. אבל הוא פיתח פה שפה, הוא עשה יצירה נהדרת. והוא מכניס את העניין של רוב וחזקה אל תוך אלגוריתם, אל כלל אלגוריתמי. מה הכלל האלגוריתמי? הכלל שבא קודם מנצח את הכלל שבא אחר כך. כי מה הכלל שבא קודם עושה? מבטל את הסיטואציה. מבטל את הספק, ואז אין להם כלל שבא אחר כך, שום מקום. דבר ברור. עכשיו תקראו, עכשיו תקרא רב אהרון, אני סומך עליך, מה יותר מסתבר בלשונו של רב שמעון? בירור והנהגה, או הדבר שאני אמרתי? מה שהרב אומר יותר נכון. מה? השאלה קצת איך מבינים מה זה בירור, אני מתכוונת להגיד בירור במובן אחר. לא שבירור זה ודאות. לא, בירור זה בירור שאתה יודע יותר אחרי הבירור מה שלפני הבירור. אבל מה הרוב עוזר? זה לא שרירותי לגמרי. אתה רואה את מה אתה יכול להגיד שיש לך ספק, תלך אחרי הג'ינג'י. נו. זה לא שרירותי. היא אמורה לך, יש כלי כזה שנקרא רוב. אנחנו לא כלי... החזקה זה שרירותי. לא, החזקה היא לא כלי בכלל לברר דבר. החזקה היא כלי... חזקה אומרת שכשיש ספק איך מתנהגים, אני לא יודע, תמשיך כמו שהתנהגת קודם לכם. אתה עכשיו מתחיל להתקרב לרעיון שאני אמרתי. כן, זה קצת מתקרב, אבל זה לא הרעיון שכאילו רוב הוא בדעה הפשוטה של אנשים, רוב הוא עניין רציונלי וחזקה הוא עניין הלכתי. זה האופן שבו מסבירים את זה בדרך כלל, זו מחשבה שטחית, מה פתאום? טוב, אבל מה שאומרים שלו, הוא נפלא, הוא פשוט נפלא, הוא עובד, הוא עובד תמיד, תמיד אתם יכולים לדעת איך העסק הזה מנגנון. חלק וחתוך, יופי. מה יצטרך רב שמעון סקופ להסביר? זה שער א' פרק י"ט. יש לו עוד שערים, דיון ארוך, והוא לא מבספס את הזמן שלו. הוא ממש היה בקיא עצום בכל הש"ס, והוא מסביר דבר אחרי דבר. יש דברים שלא עובדים. אז מה הוא צריך לעשות? מה עושים הלוגיקאים כשהלוגיקה לא מצליחה לעבוד? מה עושים? האסטרונומים הקדומים והחדשים רואים שהכוכבים לא מדייקים במסלולים הצפויים שלהם. עושים מערכת חדשה. מה? זה הם עושים, כן. אבל מה עשו האסטרונומים הקדומים שהיו בטוחים שהמודל שלהם הוא נכון? לא יכול להיות הוא מודל שלם כזה יפה. אז היום אנחנו לא, זה לא עיגול, זה אליפסה. זה לא בדיוק, יש כוחות הדדיים שפועלים. ביד שלושת הגופים שהיא ביד שהיא בלתי פתירה, אז בסדר, אז כוח המשיכה של כוכב אחר גילתה את הכוכב הזה. אבל כשאמרנו שזה לא כך, שהכל הולך כמו שעון, אז מה הם אמרו כשזה לא הולך כמו שעון? המציאו כללים נוספים, והכלים הנוספים האלה מעגלים נוספים. כלומר שאתה, קוראים לזה אפיציקלים, אפיסייקל. אפיסייקל זה כמו אפיגנטיקה. זה מעגלים נוסף על המעגלים הקודמים. זה מה שעושים המסבירים, כשהסבר לא הולך, אז מה הם עושים? עוד קונץ ככה בתוך הדבר,
כדי שהעסק יעבוד. ואז זה כבר מתחיל להיות הדבר הזה שהוא כל כך אלגנטי, כל כך יפה, ממש כלל כזה פשוט. האמת היא שאחרי שהדברנו תחשבו עליו, הוא שיא הפשוט. אבל השאלה אם הוא עובד. ועכשיו אתם שאלתם רע עם רבי מאיר, שהוא אומר שמוך ביותה לחזקה, מה הוא סובר? אוקיי, נעשה ניסיון אחר. נזכור את מה שאמר עם שמעון שקוף ונעשה ניסיון אחר. הניסיון האחר, אמרתי לכם באגרות משה, של רבי משה פיינשטיין, שהוא איזה סימן זה, אני כבר לא זוכר, אתם בטח יודעים. היה נגרון משה, אבן העזר חלק דיין פרר זיין, סימן י' זיין, סעיף ב'. אוקיי, יופי, אז זה פה, סימן י' זיין, נכון. סעיף, את זה אני זוכר עכשיו, סימן י' זיין. וצריך לומר, על פי מה שתרצתי, אתם רואים את זה? לא. רואים, רואים. אבן העזר... כי אני לא רוצה לשמוע את המוצאים שלא הבנתם כי לא ראיתם. וצריך לומר על פי מה שתרצתי בחידושי, שיטת רש"י בקידושי, שחזקת האם לא הועילה לינאי, זכור לכם הדבר הזה? כן. שהאימא נשבית במודיעין, מהקושייה דהלכה כרבי יוחנן, שדברי המכשיר בא, מכשיר בביתה, שיקשו שם התוספות וכו', הוסיף ארי להקשות עוד יותר שאף לרבי אלעזר שפסל בביתה, היינו משום שמעלה השגה בזנות, ותרסתי שיקה שעניין יחזקה. עכשיו, זה בעצם הדבר שכותב רבי משה, והוא מתחיל לתת לנו, סליחה, לא, זה רק הרסתי את הסיפור. רבי משה פיינשטיין מתחיל להסביר דבר נכון. ולפי דעתי, מי שאמר את זה היה רבינו ברוך. רבי ברוך במורך. אבל רבי משה לא מביא אותו. אבל כי רבי משה רק הצעד הראשון. רבי משה, שוב, אני צריך להבין את הדורות. רבי שמעון שקוף ורבי משה חיים באותו זמן, רבי משה שקוף היה יותר מבוגר, והם חיים באותו הדור, בעידן של הרציונליזם הזה, הרציונליזם שאומר שאני יכול להסביר כל דבר בלוגיקה. ולכן באמת רבי שמעון שקוף יש לו תגלית, תגלית לוגית כל כך טובה, שרוב הוא בספק, וחזקה זה כבר אחרי שרוב דיבר. אז אין לך מה לדבר יותר. בסדר? עכשיו, הרבי משה פיינשטיין גם חי בעולם הזה, אבל הוא נותן מקום לתפיסה הסובייקטיבית של האדם, וזה הדבר המרתק. ואני חושב שפשוט מה הבעיה? שהולך כל הדרך, זה הכל. אבל העניין של ללכת אחרי התפיסה זה ממש דבר כל כך ברור. אתן לכם דוגמה מהלכה למעשה שקורית אצלי בכל שבת בבית הכנסת. יש לי בעל קורא שהוא בעל קורא מדהים, דייקן, והוא בקיא בכל ההלכות לטעמים ובמנחת שי ובכל הנוסחאות ובכל הדברים, ממש נפלא. הוא לא הכיר את הרב מרדכי ברויה, רב לו תלמיד שלו, ממש תלמיד מובהק של השיטה, לא לדקדק בכל הטעמים, בכל הנוסחאות, בכל הדברים. אבל יש לו חיסרון, הקהילה מתה עליו, כי הוא קורא מהר ומאוד מדויק. אבל הקהילה, הגבאי לא סובל אותו. כשהוא עולה לקרוא בתורה, הגבאי לא אומר לי, הוא מקבל שלשול. למה? כי לקורא הזה יש אין נץ. וכל חשש שיש בכתיבה של הספר, הוא תופס אותו. עכשיו באמצע הקריאה, כמעט אין שבת שלא צריך לבוא ולהסתכל על משהו שהוא מצא, ואז צריך לתקן את זה, ואז כבר יש שלוש טעויות בספר, ואז כבר הספר פסול. כל קריאה שלו עולה יותר כסף מאשר היה מקבל משכורת. והדבר שהוא מגלה הכי הרבה, זה הפסול האחרון, וכל רשימת הפסולים שיש בספר תורה, זה הפסול של שתי מילים שמחוברות יחד. כתוב וכתבתם שתהיה כתיבת תמה, כתיבת תמה ומיושרת, אסור ששתי מילים יהיו כתובות יחד. מה הבעיה? איך אתה קובע ששתי המילים מחוברות יחד? הרי הם לא נוגעות.
אז איזה מרחק זה נחשב מחובר ואיזה מרחק? אין לך דרך לדעת את זה. איך אדם רגיל רואה את זה? איך, כשאתם קוראים, תסתכלו על הטקסט שיש פה, איך אתם יודעים זה מילה אחת או שתי מילים? אני מכיר את המילים. מה? אני מכיר את המילים כבר. לא, אתה לא מכיר את כל המילים. אפילו במילים שאתה לא מכיר, לפני שאתה מכיר את המילים האלה. כמה הרווח בין האותיות, לעומת הרווח בין המילים. יחסית. זאת אומרת, הרווח בין האותיות יותר קטן מהרווח בין המילים. אז אתה רואה פה את, את השורה הזאת, ואתה יכול לראות את ההבדל ברווח. זאת אומרת, איך השיטה הזאת עובדת? זאת שיטה דפוס ישן, הדפוס החדש, עובד באותה צורה באופן מתמטי. אתה עשית שורה, איך איזמת את השורה, שמשני התדים של השוליים זה יהיה שווה. אז מה שהיה, אבי היה מדפיס, ככה אני מזכור דבר, היה מדפיס, ככה אני יודע איך זה היה. היה מה שנקרא שפיצים, היו יתידות. אתה לחצת על הרווח במכונת הסידור, כשאתה לחצת על אות, ירדה אות של נחושת אל תוך מסגרת. ואתה, אחרי שעשית רווח, יורד יתד כזה, משולש. כשאתה גמרת שורה, אתה לוחץ על ידית שמיישרת את המילה הראשונה לצד ימין ואחרונה לצד שמאל. מה קורה ליתדות האלה? נוצרו להם רווחים עכשיו, הם יורדים למטה. אז זה מאזן את כל הרווחים, אותו דבר פחות או יותר, הם היו עשויים ממש בדיוק נפלא, וכך זה מאזן את הרווחים. כך בדיוק עובד מהבית המילים. כשאתה אומר ליישר לימין וליישר לשמאל, אז זה פשוט, כשאתה גומר שורה, זה פשוט משווה את הרווחים, עושה רווחים שווים. אבל הרווח בין מילים לפי זה יכול להיות יותר גדול ויותר קטן. תלוי בשורה, וזה לא ימלט אפילו בדפוס, אפילו במחשב, אפילו בכל דבר. אם אתה עושה רווחים קבועים, כמו שבדפוסים הקדמונים, אתה נשאר עם אישור ימין בלי אישור לשמאל. מה עשו בדפוסים הקדמונים? אתם לא מכירים את הדפוסים. מקפים כאלה. מה? מקפים כאלה. לא, שמו את האותיות מהשורה הבאה. מה? שמו את האותיות. סליחה? שמו עוד אותיות מהשורה הבאה. שמו אותיות בשורה הבאה, או במקרים יותר גרועים שמו נקודותיים כאילו זה סוף פסקה. ואז אני ממש לא יודע, זה יכול להיות אמצע משפט, אבל זה בעצם סוף, נראה כמו סוף פסקה. ונכון, מה שהם עשו, הם פשוט שמו שלוש אותיות מהשורה הבאה, אבל התחילו את השורה הבאה מחדש, במילה הנכונה. קצת מבלבל. מה שעשו בדפוסים יותר מתקדמים, עשו שלוש מילים עם הקף, והמשיכו את המילה בשורה הבאה. ואז יש כללים, מתי מותר לשמור, שמותר לשבור מילה ואיפה אסור לשבור מילה. אוקיי, עכשיו, אבל אם בספר תורה אסור לעשות דבר כזה, כל הקונצים האלה עשו בספר תורה. ספר תורה זה מיושר לשני הצדדים, ואתה לא יכול לכתוב מילה חלק בשורה הזאת וחלק בשורה הבאה. אז מה זה? אתה צריך לתכנן את העבודה שלך. אתה צריך, כמו שאמרתי, מראש לחשוב. אתה, לכן כל הכותבים משתמשים בתיקון. מה פירוש? מה עשה התיקון? עשה להם כבר את העבודה הזאת. ועכשיו הם יודעים איך לכוון את הרווחים שהם יכתבו בלי להיות מופתעים על ידי איזה מילה ואחש תרפנים, שאין להם איפה להכניס אותה. נשאר להם רק ארבע מקום לאותיות, ויש להם ואחש תרפנים. מה הם יעשו עם אף התרפנים? אתה יודע מי הם לך. הם רק נכנסים להרוס את המגילה. אז לכן צריכים תיקון שמישהו כבר עשה את העבודה, ולפני העידן של המחשב הוא פשוט מחק וכתב, מחק וכתב, מחק וכתב, עד שהוא קיבל שורות מאוזנות. יופי. עכשיו, מה עושים? מה היה לפני עידן התיקון? היו מוחקים. אין מה לעשות. הנקודה היא שלפעמים הסופר מפחד שמילה לא תיכנס לו. אז מה הוא עושה? מצמצם רווח. ואז הרווח שהוא מצמצם הוא קטן משמעותית משאר רווחים בשורה הזאת. זאת אומרת, הוא כתב כמה מילים בשורה הזאת עם רווח סביר,
ועכשיו יש לו, לקח אותו פירת שמיים, ואז הוא אומר, תשמע, זה לא ייכנס לי, אוי ואבוי, אז מה אני עושה? מצמצם את הרווח. ואז איך זה נראה? כמו מילה אחת, מדוע? כי הרווח בין שתי המילים שונה מהרווחים במילים האחרים. זהו, האם זה קשה או לא קשה? האם באמת יש איזשהו רווח תקני בין שתי מילים? או לא? זאת השאלה. זאת שאלה עצומה, והתשובה באמת האמיתית היא תשובה תודעתית, איך זה נראה. לכן כל סופר סתם שתשאל אותו יגיד שזה בסדר גמור, כי הוא רגיל לחוויה הזאת, והוא רואה את הדברים בצורה, איך אומרים, אנושית יותר, מקילה יותר. עבור הקוראים שמפונקים, הם לא כתבו אף פעם ספר תורה ולא עברו את החוויה הזאת, אז מה הם יגידו? זה לא בסדר. אתה שלב, מי צודק, הסופרים או הקוראים. על כל פנים, לכן אני אומר שההנחה במקרה הזה היא סובייקטיבית לגמרי, היא תלויה באדם שקורא, והשאלה מי זה? הוא סופר או שהוא כותב? הוא סופר או שהוא קורא? ממש זה גם זה מה שאומר רבי מוישי פיינשטיין. בינה מלאכותית. מה? אפשר לשאול בינה מלאכותית אולי. אפשר לשאול בינה מלאכותית. מה היא תעזור? לא. לא, היא תדע, היא לא תעזור. היא לא תעזור כי היא תצטרך הגדרה. לא יכולה להמציא, אז הבן אדם יכול להמציא הגדרה יותר טובה מבינה. הבן אדם שיותר חכם. זה לא, הבינה מלאכותית יכולה לקחת המון ספרי תורה, לקחת רווח ממוצע, אבל מה זה עוזר? ותרצתי שאיקה שני ענייני חזקה. חזקה שאמרינן, שאין לנו להסתפק כלל, אף עכשיו הוא כמתחילה ולא שינוי. מה פירוש הדבר הזה דאמרינן? מי אמרינן? שרואה את הדבר עכשיו. מה? אני רואה את הכל ספורי, את הכל אתמול, אז אני אומר את אותה כל ספורי. לא ההלכה אומרת דווקא, אלא גם ההלכה, אבל מאיפה, מי זה אמרינן? אנחנו. זאת אומרת, רמוי שלא מדבר כאן על כלל הלכתי, אלא על מה הוא מדבר? על האופן שהשכל של בני אדם עובדים, כך אני מעיז להגיד. אבל מה שאני רוצה לומר, שהדבר הזה הוא בעצם הרבה פעמים לא רציונלי. מה פתאום שנאמר שהדבר יהיה כמו שהיה קודם? מה פירוש? כמו שדיברנו על זה, יש לך בלמים, הם היו קודם בסדר אתמול, הם גם בסדר היום. הדברים נשחקים, זה לא אותו דבר. אז למה שנגיד שזה ברור שנשאר בסדר? כי האדם הוא לא הגיוני. הקדוש ברוך הוא חנן אותנו, כי אני עכשיו הולך בדבריו של קנמן, הוא חנן אותנו בדרך לחשוב שלא ניתקע כל הזמן המומים באותו סדר. אחרי טוב נעשה כלום, אנחנו נמות ברעב. אז אנחנו צריכים להניח איזה הנחות שיעזרו לנו לעבוד. אחת ההנחות החזקות ביותר היא שמה? מה? זאת הנקודה. הדבר השני, דאף שהוא דבר שמוכרחים להסתפק, אי קנה מדין שמוקמינן על החזקה, ויש להורות למעשה שלא להוציא מהחזקה. עכשיו, דבר שני, מה ההבדל בין זה לבין רב שמעון שטוב? הוא לא מדבר על מתי הדבר הזה חל, הוא לא יוצר פה כלי אלגנטי כזה, אלא מה הוא מדבר? על דבר שיותר עמום, דבר שהוא פחות מובן ודבר שהוא פחות מוגדר. יש חזקה שאומרת שהסיטואציה מכריחה אותך לפקפק. אבל מה אתה אומר בכל זאת? שאתה ממשיך הלאה אם אין לך הוכחה נגד. מתי אתה מוכרח לפקפק ומתי לא? אז אני אגיד לך, תלוי בבן אדם. יש בן אדם כשהוא שומע חריקות בבלמים של הרכב, הוא אומר, יכול להיות שלא בסדר, צריך לגשת למוסך, ויש לנו שומע חריקות בבלמים, הוא סוגר את החלון ומפעיל את הרד. הוא אומר, שטויות. אז, זה סובייקטיבי מאוד. ההבדל בין א' לב' הוא הבדל סובייקטיבי. וזה הבדל עמום, כי השאלה היא איך אתה תחליט אם מדובר על א' או על ב'.
אבל עכשיו רבוי שאומר, אחרי שאתה החלטת, אז יש לי עכשיו מחשבה ברורה מאוד. והנה השולח גט עם מדינת הים, והשולח חטאתו ממדינת הים, ובעל כהן שהלך למדינת הים. עכשיו בואו נראה את המקרים האלה. השולח גט למדינת הים, והוא ואשתו חסרי ילדים, ויש לו אחים, אם האישה תקבל את הגט, אז היא גרושה והיא לא צריכה להתייבם, אסור לה להתייבם. אבל היא בעלה מת בינתיים, הלאה. השולח חטאתו ממדינת הים, הכהנים מקריבים אותה. אולי הוא מת, חטאת שמתו בעליה, למיטה אז לה, לא מקריבים אותה. כהן שהלך למדינת הים, ואשתו גרה פה ואוכלת תרומה בכיף. למה היא לא חוששת? אולי בעלה מת, והיא אסורה לאכול בתרומה. לא, מעמידים אותם בחזקת קיימים. וכן הוא מה שמעמידים את האישה בחזקת כשרות, הוא חזקה דעניין הראשון, שהרי הוא שאין, שהדין הוא, שאין להסתפק כלל. שהרי בעיקר השיה חי והייתה כשרה, אבל היה אף ספק כלל, וכדאי, עכשיו תראו מה שרבוי שכותב, כך הוא מקדים את העמימות. זה לא אפריורי שיש חזקה שאתה לא מסתפק, אלא הדין החזקה עושה שלא מסתפק כלל. מה הולך? זה בדיוק העמימות הקדושה. אני מאוד שמחתי לראות את הדבר הזה גם אצל הרב שטיינזלץ, אני לא זוכר איפה, באחד המקומות שהוא כותב על ההלכה, שמת ההלכה מהסוגיה של הגמרא היא עמה. וזה בדיוק ככה, זה כל היופי. מה אתה עושה עם דבר שהוא עמום? למה? יש דבר שהוא עמום, נו, אז מה? מה זה אומר לך? אתה חייב להתערב בתוך התהליך הזה, ואתה חייב לעשות שני דברים. מתקרבים לשבועות, אז אני אגיד לכם. אתה חייב להקשיב, ואתה חייב, אחרי שאתה מקשיב, לומר את דעתך. זאת אומרת, מה אסור לעשות? אסור לשמוע, ולפני שאתה מקשיב, לומר, אבל רגע, איך זה ייתכן? מה פירוש? אדם ששולח גט ממדינת הים, בן כמה הוא? אם זה אדם בן 103, אז אני בטוח שהוא חי בלי ספק? מה אתה אומר, דו? לא. לא, בגמרא כתוב שכן. האדם הזה שוכב עם דלקת ריאות, בין 103. אתה בטוח שהוא חי? ממש לא. ממש? כתוב שכן. אפילו אם יחוז זקן, ואפילו אם יחוז חולה, אז נותנו לה בחזקת הוא חי, אומר, בואי שלא נכתפק, אז מה הולך? אז מיד אתה צועק, דו, ואתה מרים את היד ואתה אומר, מה זה? אז מה התשובה? מה צריך לעשות בתורה? להקשיב. ושאתה מקשיב לאט לאט ואומר, רגע, זה לא יכול להיות, אבל אז אתה מתחיל לשנות את המחשבה שלך, וזאת המטרה של התורה, לעבוד על האופן שבו אתה רואה את הדברים. וזאת נקודה מאוד חשובה. טוב, אני רוצה לעצור פה, אני לא רוצה להמשיך, כי לדעתי זאת נקודה מאוד חשובה, עקרונית, אבל אני רוצה לעצור פה ולהסביר את רבי מאיר. אי אפשר להשאיר את רבי ברוך יתום כל כך הרבה זמן. הנקודה שמה שאומר רבי מאיר, מהי שיטתו של רבי מאיר? שיטתו של רבי מאיר, אתם יודעים, הלכה כמו רבי מאיר, במה? בדרך כלל אין הלכה כמו רבי מאיר. היא כתוב שלא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו, שהיה מראה פנים על דבר שהוא אסור, ומראה פנים על דבר תר, ולא יכלו להחליט מה האמת. אבל יש דבר שהלכה כרבי מאיר. מה הלכה כרבי מאיר? בגזר אותה. כשרבי מאיר גזר גזרה, הלכה כרבי מאיר תמיד. למה? כולם הבינו את הגזרות שלו, למה? רבי מאיר סובר שההלכה מגויסת. זאת אומרת, מה שכותב כאן רב מוישה ויינשטיין, זה מגויס למטרות הלכתיות. זה לא שסתם אני אומר לך את הדבר הזה תמיד, זו דעת חכמים. רבי מאיר אומר, אני צריך לדעת מה טובת יראת שמיים, טובת ההלכה, טובת מה שהתורה רוצה, מה התורה רוצה שתחשוב. זה הרעיון, וזה בדיוק הרעיון שראינו ברבנו ברוך. הוא אומר כך, מה אמרה הגמרא? הגמרא בחולין גילתה את הדבר הזה, כשדיברה על רבי מאיר חי שלמי אותה. באיסה, תינוק שלי בצד האיסה, אני אומר סמוך מיותה לחזקה, ולמרות שרוב הילדים תולשים זנבות מאחברים איתים,
מה ההלכה? רוב תינוקות מטפחים, זה נכון, אבל יש חזקה של טהרה לאישה, מיעוט תינוקות אינם מטפחים, סמוך מיעוטה לחזקה ויתרה לרובה. ואז אני אומר שהאישה טהורה, אבל באיסור זה לא כך, איך זה יכול להיות? מה ההבדל אם זה איסור או שזה טומאה? אומר רבנו ברוך, זה עניין של אינטרס הלכתי. אני מגייס את העמימות הזאת לטובת האינטרס ההלכתי. זה שאני חושש למיעוטה, זה לא כי אני חושש למיעוטה מכיוון שאני יש לי OCD, אלא מה אני חושב? שהאינטרס ההלכתי הוא לחשוש למיעוטה. למה האינטרס ההלכתי לחשוש למיעוטה? כי אדם צריך להיות זהיר. כי אחרת יש סכנה גדולה שאדם יעדיף לו לדעת, ואז הוא יגיד מה שאני לא יודע לא מפריע לי, ואז הוא יהיה כמו אקוטי. שמה זה לכולה? מה? שמה זה לכולה? שמה זה לכולה? זה לא משנה, אני מדבר על אופן עקרוני, חי שלמיעוטה. לא, אבל אם זה... רגע, אבל עכשיו הוא מגייס את החי שלמיעוטה לטובת האינטרס ההלכתי. באיסור, מה האינטרס ההלכתי? שתתרחק מהאיסור. בתומעה, הרעיון הוא שלא תחשוב שכל העולם תמה. את יודע למה? כי באמת העולם תומעה. מי שלמד מסכת טהרות יודע על רוקים ועל כל מיני דברים שיכול להיות שסביב זרות תחופה פה, אם אתה הולך פחור ויודע אם אתה לא תמה. מה עושה אדם, אתם פעם ניסיתם לעשות דיאטה? לא, אני ניסיתי. מה קורה אם אתה מתייאש ואתה אומר אי אפשר לעמוד בזה, אז מה אתה אומר? טוב, לא שווה לנסות. כן. זה בדיוק הבעיה בתומעה וטהרה. תומעה וטהרה, אם אתה תתחיל לחשוש, אתה לא, אין דרך לצאת מזה, זאת אומרת, זה בלתי אפשרי, הכל יכול להיות תמי מזה. ולכן אתה לא תצא מהבית, אתה לא יכול לצאת מהבית, אתה יכול לשבת לו שעמי בבית, אז תגיד לו, אכפת לי כל העניין. אז לכן, מה האינטרס ההלכתי? שאתה לא תחשוש. שאתה לא תחשוש. גם אותה יחיד. מה? גם פשוט היחיד? זה לא משנה. הרבה על ההצפק. נכון, אבל, בסדר, אני לא רוצה, אני אדבר על זה בפעם הבאה. על רשות יחידו של רבי, ברבי מאיר זה לא משנה. אבל הנקודה, אני קודם כל אומר, אפשר להבין מה שהתורה אמרה, ספק תומעה ברשות הרבים טהור, כמו שכותב הרמב"ם, כי ספק הטהור הייתה לכולה בדרך כלל, ולפעמים חכמים לא החמירו, איפה זה העמיד, זה על דין תורה, וכרמב"ם בפירוש, וספק. ספק איסור לא כך. מה קורה בעבודה זרה? מה האינטרס ההלכתי? בדיוק ככה, לברוח מעבודה זרה כמה שאפשר, לראות מתחת למיטה את העבודה הזרה, כמו שתינוק רואה את המכשפה מתחת למיטה, מה כל אדם צריך לחשוש? שיש עבודה זרה. והדבר הוא כי עבודה זרה, כמו שהסברנו בשיעור הראשון, זה רק אם אתה אומר לו, אילי אתה, שמעת חייב קרן, אז אתה יכול לומר, כל הדברים האחרים הם בסדר. לא, יש לך המון דברים שהם במזרה, יודע עבודה זרה וקרובים לעבודה זרה ושייכים לעבודה זרה, והעולם כל כך עובד עבודה זרה, ויש נטייה לאדם לעבודה זרה, גם בלי יצר הרע של עבודה זרה, סתם. אז יש המון דברים שאני לא יודע, שמעתי לגבי, שאני לא רוצה לדבר על יהודים, אבל כל מיני דברים שעושים, שיכול להיות שזה שייך לעבודה זרה. אז מה אני אומר, מה צריך לעשות? הרחק מעליה דרכך לחלוטין, ואני מגייס את החי של המיעוט על הדבר הזה. לכן, היות ויש מיעוט אנשים, שעובדים את הצלמים האלה, מה אני אומר? אז אני... וואו, איזה יופי, איזה מציאה. מעכשיו כל הצלמים האלה שמניינים של מגיה וכל זה, מה אני עושה איתם? זורף אותם, שותר אותם. זורק אותם, לא משתמש בהם. מצוין, גרבה. אבל מה קורה לגבי הגבינות? גבינה זה בסדר גמור, אין בעיה בגבינה. הצלמים והטלסמים וכל אלה הם עניין מתואם כשלעצמו. רק אתה אומר, מה אתה רוצה? זה... בעל וכל זה, היום כשאנחנו רואים את הפסיפסים של בית אלפא, פסיפסים של בתי כנסת, אנחנו קטעים מה זה, זה, זה אורתודוקסים. כנראה שהאורתודוקסים של היום זה לא כמו האורתודוקסים של פעם. כן, איך זה יכול להיות. אבל לפחות הם לא למדו רמב"ם אותם, אנשים שקישלו את בתי הכנסת. אבל זה לא משנה שיש שם צורות של... אבל הרעיון הוא שצריך להתנחק. אבל גבינה, מה אתה רוצה מהחיים של גבינה? גבינה היא בסדר גמור. בינה של עבודה זרה היא אסורה בהנאה, זה נכון. אז אתה באמת חושש שהיא אסורה בהנאה, אבל אתה לא חושש יותר מדי, אין לי עניין להגיד שכל הגבינות הן של עבודה זרה, וזה אתה לא מרוויח כלום. אני רוצה להרחיק מפרקטיקה של עבודה זרה, מהתנהגות של עבודה זרה, לא
ממאכלות האסורות מחשד. אני לא רוצה אנשים יפסיקו לאכול גבינה. ברור? זה מה שאומר רבינו ברוך. בדיוק זה הרעיון. הרעיון של רבי מאיר חי שלם יהודה זה רעיון מגויס. ובעצם הרעיון הזה שזה מגויס זה בדיוק הדבר שאומר רבי מאיר גם כן לגבי חזקה. עכשיו בואו נראה את מה שהוא כותב ובזה אנחנו נסיים. אז הוא כותב שיש לחלק בין טומאה לאיסור, כל צלם יש לו חזקת כשרות, כי דאיתא עתן אם אמרו ספק טומאה לטהר, יאמרו ספק איסור להיתר, והטעם מסביר רבנו ברוך, זה לא כתוב בגמרא, אני אומר לך שאתה, משום דאפו שטומאה לא מפשינן, כי דאמרי לפרק ב' דביצה לעניין אחר, עכשיו ממילא אני מגייס את הרעיון הזה להלכה, וזה לא עיקרון אלגוריתמי, זה לא נכון שהיית מין חי שלי ביותר, אני לא רוצה לשפק כללים שלך. אני שואל מה אני רוצה להשיג, זאת השאלה שלי. וכשאני שואל מה אני רוצה להשיג, בא רבי מאיר עם נשק. אתה רוצה להשיג, אתן לך כלי. מה הכלי? חי שלי ביותר. בדיוק. בדיוק ככה. ברור? יופי. עכשיו, אחרי שעשינו את כל הדרך הענקית הזאת, רק נגמור אותה לגבי חזקה, אשר רבי מאיר חי שכותב, מנסה להמשיך את זה בצורה כדי להבין את הרעיון טוב יותר. אבל דבר ברור? זה עד כאן. נכון.